מרקו. אמא! מרקו! אמא! הפעם זה לא חלום. אני לא חולמת. כל כך דאגתי לכם, יקרים שלי. אתה בסדר, מרקו שלי? כתבתי הרבה מכתבים ולא קיבלתי תשובה. מה שלום אבא וטוניו? חשבתי שדבר נורא קרה, שדבר נורא קרה לכם. לא יכולתי להמשיך לחיות בלעדיכם. גם אנחנו דאגנו. לא קיבלנו ממך את המכתבים. חשבנו שאת חולה, ולכן נסעתי אלייך. אמא? אל תדאג. עכשיו כשאתה לידי, מרקו שלי, אני אבריא. אמא, אני כל כך מאושר שהצלחתי להגיע אלייך. בכל מקום שאלתי עלייך והרבה אנשים טובים עזרו לי. אבל עכשיו לעולם לא אפרד ממך, אמא. מרקו, ילד אהוב שלי. גם אבא דואג לך, אבל שלמה טוב. ויטוניו לומד בבית ספר לנהגי קטרים במילאנו. אולי בינתיים הוא כבר נהג מוסמך. טוניו נהג קטר? פייטרו שלי, איזה שני ילדים נפלאים יש לנו. הנה קופיפו. כן, הוא ליווה אותי כל הדרך. אני בטוחה שעזרת למרקו בזמנים קשים. נכון קופיפו?